לפעמים שואלים אותי, תגיד, מה כבר יכול להשתנות אצלי בעסק? יש לעסק שלנו ביקוש, יש לו דרישה, תמיד לקוחות, מה הבעיה? אנחנו מרוויחים טוב, אז מה הבעיה? מה הבעיה? שלפעמים יש שינויים בטכנולוגיה. זוכרים? פעם היה בכל חניון, היה מישהו שלוקח כסף. בן אדם, בן אדם, ממש בן אדם. היום, הנה פה, מאחוריי, חנייה אוטומטית. הטכנולוגיה יתרה את כוח האדם. ואצלכם בעסק, איזה דברים היום עושים באופן ידני, או מוצרים שהיום רוצים אותם, ואולי מחר הם ישתנו? איך אצלכם בעסק נערכים למציאות אחרת? איך דברים יכולים גם להפך להיות אוטומטיים, ולשפר את התמחור, לשפר את הרווחיות? מה אתם עושים כדי להיערך למציאות החדשה שמגיעה וכבר הגיעה? רוצים עזרה? יאללה, דברו איתי, נחשוב על זה ביחד. בהצלחה לכולם!